לספרים קוראים מספרים. היי, אני הולכת לדבר איתכם היום על הספר דברים מוזרים קוראים בספרים, וזה סוג של חתול תעלול כזה, בגלל שאפילו מאחורה יש את הציור של חתול תעלול, כאן יש את הציור של חתול תעלול, וגם חתול תעלול ודברים מוזרים קוראים בספרים הם אותו איש שבציא אותם, דוקטור סוס המציא אותם, את שניהם. מיוחד בספר זה שהוא שונה מהספרים, בגלל שכל חלק בספר הוא משהו אחר, כאילו סיפור אחר על דמות או על כמה דמויות, כמו שיש פה את הכיסות שהולכות לשאלה, הם כמה דמויות, אבל אותו דבר. אני אקרא לכם את החלק בשביל שתבינו למה אני קראתי לו לרוץ. הנה דברים שרוצים לרוץ. רוצים לרוץ שחם בחוץ. יאיו, תראו כמה דברים מוזרים שעוברים. ובעצם החרוץ בזה זה לרוץ שרוצים לרוץ בחוץ. זה אומר שבעצם לרוץ בחוץ. זה גם שטוז כזה. עכשיו אני הולכת להראות לכם את רערה. רערה הוא יצור קטן. כל יום גדלת לסערה. לכל אחד מהם קוראים רערה. ואני הולכת לקרוא לכם את זה עכשיו. מכאן לשם, מקרוב לרחוק, יש פה דברים להתפקח מצחוק. הצהובים שבשורה לכל אחד קוראים רערה. לכל רערה יש שערה. השערה של הרערה גדלת גדלה מהר, שזה נורא. כל יום הולכים מספרה ומקצרים כל שערה של כל רערה, כי אין ברירה. הרערה זה כזה או והשטוץ של החרוז, זה הרייש בעצם. הרייש וההי. כל פעם רע, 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 רע. רע, אני רעה, אני רעה. רע, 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 רע. לסרק, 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 לסרק. לסלסל, לסלסל. לטלטל, לטלטל. בטלטלים כחולים, זלסלים, גלים. מי שאוהב לטלטל ולסלסל, צריך מין דבר שכזה לגדל. קוראת לו נב, בגלל שהדמות הראשית בחלק הזה, זה נב. הוא זוג של שובב כזה. ככה כתוב, והוא יצור כזה, סתם זה לא, הוא לא מגיל, הוא יפה, טיפה. והוא לבוש בצבע ורוד, זהו שבן. ראינו נב אחד שובב, מעליו תלוי לו וו, על הוו שמול עיניו, ספר עבה נגד רעב. נב ישב קצת מורעב ונשא את עיניו אל הספר העבה על הוו.
אבל נער מעולם לא קרא ולא כתב. אז ספר טוב נגד רעב, שמורכב לנער על הרב מול עיניו, לא טוב, לא רע, לא רעב, של נער, זה המצב עכשיו. כי זה זה, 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 זה. כל הזמן זה. כל הזמן זה, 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 זה. טלאם! ביי ביי. אפשר כאן. ותודה רבה ששמעתם את הטקסיות שלי.